שלום לכולם וברוכים השבים. היום אנחנו צוללות לנושא שמעסיק המון הורים, בני נוער, אנשי חינוך, זמן מסך והקשר שלו לבריאות הנפש. אכן, נושא חם. כן, לגמרי. ויש לנו כאן ניתוח מחודש של נתונים ממש מקיפים, סקר אמריקאי, ה-YRBS, בין 2007 ל-2019, מאות אלפי תלמידים. נכון, בסיס נתונים עצום. והמטרה שלנו היא לנסות להבין בעזרת הניתוח הזה מה הנתונים האלה באמת אומרים, מעבר לסיסמאות שאנחנו שומעים כל הזמן. השאלה אם הפאניקה מוצדקת, לפחות לפי הנתונים האלה. בדיוק, כי הטענה הרווחת, זו שקידמו אותה גם חוקרים מסוימים, היא שמאז שהסמארטפונים נכנסו לחיינו, חלה הידרדרות דרמטית במצב הנפש של הנוער. והרבה פעמים מאשימים ישירות את זמן המסך, נכון? ומסתמכים בדיוק על הנתונים האלה, של ה-YRBS. בדיוק על אלה. ולכן הניתוח המחודש הזה כל כך מעניין. אוקיי, אז בוא נצלול ישר פנימה. מה בעצם מצאו כשניתחו את הנתונים האלה מחדש? אולי בשיטות קצת אחרות? אז זה הקטע המרתק. הניתוח הזה השתמש בכלים סטטיסטיים שמכבדים את האופי של הנתונים. הרי תשובות בסקר הן לא תמיד מספר רציף. כמו שעה עד שעתיים. זה לא 1.5 בדיוק. בדיוק. זה טווח. עוד תשובות של כן לא. כשמשתמשים ברגרסיות שמתאימות לזה, התמונה משתנה. ומה התמונה? נמצאו מעט מאוד עדויות לקשר חזק. ממש מעט. בין זמן מסך, שהוא לא טלוויזיה, כן? לבין רוב מדדי המצוקה פסיכולוגית. רגע. מעט מאוד עדויות. אז כל הדיבורים על נזק עצום, אולי זה מוגזם. לפחות על בסיס הנתונים האלה, והניתוח הזה, הקשר נראה חלש מאוד. אבל איפשהו כן מצאו קשר, לא? כן, אבל רק בקצה ממש עליון של השימוש. אצל מי שדיווחו על 5 שעות או יותר ביום לימודים. אוקיי, 5 שעות ומעלה זה באמת הרבה. זה הרבה, אבל גם שם, חשוב להדגיש, גודל האפקט, כלומר, כמה מהשונות במצוקה, הקשר הזה מסביר, הוא היה קטן. מה זה אומר קטן? שזה לא ממש משמעותי בחיים האמיתיים. זה אומר שגם אם יש קשר סטטיסטי, הוא כנראה לא הגורם המרכזי שמסביר למה בני נוער חווים מצוקה. יש כנראה גורמים הרבה יותר משמעותיים. זה מעניין, וזה מעלה שאלה לגבי המחקרים הקודמים שהגיעו למסקנות יותר דרמטיות. הניתוח הזה מתייחס לזה? לשיטות הקודמות? בהחלט. זאת אחת הביקורות המרכזיות. למשל, העניין הזה של להתייחס לדווחים כמו שעה עד שעתיים כמספר מדויק. זה יכול לאבות ממוצעים. במיוחד עם השינויים שמוצאים הם נורא קטנים מלכתחילה. בדיוק. נגיד אם העושר הממוצע יורד מ-2.07 ל-2.03 בסולם של 1 עד 3. זה שינוי זעיר. האם הוא משמעותי קלינית? זאת שאלה. וגם אמרו משהו על לאחד מדדים שונים, לא? נכון. לקחת עצב וחוסר תקווה ומחשבות אובדניות ותכנון אובדני שזה דברים שונים מאוד בחומרתם, ולשים הכל תחת כותרת אחת של מצוקה. זה גם יכול קצת לטשטש את התמונה. אז כל הרעיון הזה של הגולדלילוקס הדיג'יטלי, כאילו שימוש מתון הוא הכי טוב. אז זהו, שלפי הניתוח הזה של נתוני ה-YRBS, הצורה הזאת של קשר כמו U כזה שהכי טוב באמצע והקצוות פחות טובים, הייתה חלשה מאוד או לא עקבית. וואו! אז זה לא בהכרח נכון שתמיד עדיף קצת שימוש מאשר כלום? לפעמים, במדדים מסוימים, אפילו שימוש נמוך היה קשור לתוצאות קצת פחות טובות. אבל שוב, הקשר הבולט ביותר, למרות שהוא קטן, היה דווקא בקצה העליון מאוד, אותן 5 פלוס שעות. אבל אפשר להתעלם מזה שכן הייתה עלייה במצוקה המדווחת בין 2007 ל-2019. אם זה לא בהכרח משך זמן המסך, אז מה כן? נכון, הייתה עלייה, הנתונים מראים את זה. אבל הניתוח הזה מראה שהעלייה הזאת לא הייתה אחידה אצל כולם. היא התרכזה בעיקר אצל אלה שבקצוות של השימוש במסכים. המשתמשים הכבדים והמשתמשים המאוד קלים. בדיוק. ועוד קטע מעניין, בנות דיווחו באופן עקבי על יותר מצוקה מבנים לאורך כל התקופה. כן, זה ידוע. אבל הניתוח הזה לא מצא שההבדל הזה קשור באופן מובהק לדפוסי זמן המסך השונים בין בנים לבנות. כלומר, זה לא שזמן המסך מסביר את הפער המגדרי הזה במצוקה. לפחות לא לפי הנתונים האלה. וזה מחזיר אותנו לשאלה הכי חשובה, אולי סיבה ותוצאה. אפשר בכלל להגיד שזמן מסך גורם למצוקה על סמך נתונים כאלה? אז זהו, שממש לא. אלה נתוני סקר, תמונת מצב. הם יכולים להראות קשר סטטיסטי, מתאם,
אבל לא סיבתיות. כי יכול להיות שהכיוון הפוך, שמי שנמצא במצוקה נוטה להשתמש יותר במסכים. בדיוק. וכשניסו לבדוק את זה סטטיסטית עם מדדים מתאימים, כמו גודמן-קרוסקלטאו, ראו שהקשר בהחלט יכול להיות דו-כיווני. לפעמים המצוקה ניבאה את זמן המסך באותה מידה או עבור קצת יותר טוב. אז אם אנחנו מסכמות את מה שעולה מהבחינה המעמיקה הזאת של נתוני ה-YRBS, האם אפשר להגיד שההזחה סביב עצם משך זמן המסך הייתה אולי קצת מוגזמת? אם מסתכלים רק על הנתונים האלה ועל הניתוח הזה שנעשה בשיטות סטטיסטיות שלוקחות בחשבון את מגבלות הסקר, אז כן, נראה שהקשר בין משך הזמן למצוקה הוא הרבה יותר חלש ומורכב ממה שתארו לפעמים. וגודל האפקט הקטן הזה הוא באמת שם סימן שאלה על כמה זה משמעותי ביום-יום? לגמרי. זה בעיקר מראה כמה צריך להיזהר מלהתאפס למדד פשטני כמו שעות מסך, מסקרים, כאילו הוא ההסבר להכל. אז לסיכום, הצלילה הזו מנתוני YRBS מ-2007 עד 2019 מראה שהסיפור של זמן מסך ומצוקה הוא כנראה לא כל כך פשוט. הקשר חלש ברובו, אולי קצת יותר בקצה הקיצוני, וחשוב לא פחות, הנתונים האלה לא באמת תומכים בטענה ישירה של סיבה ותוצאה. בהחלט. וזה מדגיש כמה חשוב איך מנתחים את הנתונים, לא רק מה הנתונים עצמם. נכון מאוד. וזה משאיר אותנו עם מחשבה להמשך, לא? אם זה לא רק כמה זמן מבלים מול המסך, אז מה כן משפיע? שאלה מצוינת. אולי זה מה עושים שם, התוכן, האינטראקציות, אולי ההקשר, האם זה בא על חשבון שינה, פעילות גופנית, קשרים אמיתיים? כן. המחקר הזה בעצם קורא לנו להסתכל מעבר לשעון, לחקור את המורכבות האמיתית של החיים הדיגיטליים וההשפעה שלהם, וזאת בהחלט נקודה למחשבה לכולנו.